בלילות אני נגמר, תחושות רק מתגברות, בוא ספר לי מי אתה, תנגב לי את הלילות. מה הסיפור? אבא שלי נרצח על ידי מחבלים, מחבל ששוחרר, משוחרר לפני כמה שנים. באתי לשיר לו. אני אמרתי ליצחק רבין, תן לי איתו 5 דקות, קשור לי את 2 הידיים, זה הכול. אני לא צריך יותר מזה. אני אוכל אותו. אתה לא היה מה לקבור, אני הייתי אוכל אותו ככה חי. קניבל הייתי נהיה. חלק נכבד מבני המשפחות של נפגעי הטרור הפלסטיני מתמודדים בשנים האחרונות עם מציאות חדשה. בעקבות עסקת שליט, רוצחי יקיריהם מסתובבים חופשיים. מבחינתם, המציאות הזאת בלתי נסבלת. מוטי ביטון, מן היישוב גנים שנורה בידי מחבלים היום, נפצע אנושות בראשו ובחזהו. אשתו הערה, מולי ביטון, נפצעה קלות בידה. השניים הותקפו הבוקר ביריות מחבלים, כשעצרו בדרכם לאפולה. אבא שלי החליט לעצור באיזה מקום, לראות שם את הכלי בית. אמא שלי שמה לב שאבא שלי כבר מתעכב, הרבה זמן לא יוצא. שמע יריות. הורידו אותנו במושבים מאחורה, תתחבו מתחת לכיסאות, לקחה את הנשק, דרכה אותו, נכנסה למקום, ראה את אבא שלי על הרצפה, ריססו אותו. את המחנק פה אני זוכר עד היום. זהותם של המחבלים נמצאת עדיין בבדיקה ובחקירה. תפסו אותם. היה בזה משהו מנחם? מנחם, שאני יכול להגיד לך שקיבלו גזר דין מאסר עולם, להירכב בכלא. וככה גדלנו. זה היה אמור להיות כל החיים שירכבו בכלא. אלנה ראפ, בת 15, נרצחה בשנת 92 בתחנת אוטובוס שליד חוף בת ים. באותו מקום מצא את עצמו אבי הזאב, צופה ברוצח ביתו משחזר את המעשה מול עיניו, שלב אחר שלב. זה גדול עליי, אני לא אבלה את זה! דמו רותח, והוא אינו יכול לעשות דבר. אני לא יכול לבלה את זה! איך אתם נותנים להם לטייס? לא רק זאב ביקש למקום. רבים אחרים יצאו לרחוב להוציא את זעמם, לאו דווקא במחבל עצמו. היה לי הבטחות מראש ממשלת ישראל ז"ל, יצחק רבין, הוא ירצה את עונשו. מאולמרט כנ"ל, מאהוד ברק אותו דבר. תעודת הזהות שלי 3970-29. אחרי 5 שנים שגלעד ישב בשבי חמאס ולחץ ציבורי מסיבי, קיבל נתניהו את ההחלטה מעוררת המחלוקת, שחרורם של 1,000 מחבלים. המשפחות השכולות לא שכחו את ההבטחות שניתנו להם. כשאני באתי ואמרתי את זה לראש ממשלתנו הנוכחי, ביבי נתניהו, הוא אומר, מה שהם הבטיחו זה לא אומר שאני חייב לקיים. הסכמנו לחתום על עסקת שליט שישחררו את גלעד שליט, שיחזור הביתה. פנו לאמא שלי, החתימו אותה על אם אנחנו מוכנים. ומי שלא מוכן? אז נוחות, הם מסרב. אנחנו עכשיו היינו אצל אבא של אלנה ראפ, שגם הרוצחים שלה שוחררו. כן. הרוצח. אוקיי. הוא לא הסכים, ובכל זאת שחררו. שחררו. ביזיון! זה כמות של רוצחים שאדם נוטף להם. הם לא השפילו! לא מהידיים כבר. הם שחררו אותו? והשפילו אותנו. אני בוכה על זיכרון שלא היה, כאילו, אתה מבין? אני על משהו שלא הכרתי. כשנרצח יוסף אליהו בגלבוע בשנת 85, היה בנו גל רק בן 2. הייתה חדירה של מחבלים לארץ, פשוט הודפו אחריו באוטו. ופשוט ירו בו, והחביאו את הגופה בין השיחים, ושבוע, רק אחרי שבוע, מצאו את הגופה. אני מאוד מקווה שאחרי כל השנים בכלא, אז אולי משהו, אולי הוא יתפקח, אולי הוא פתאום רוצה שלום. כאילו, הלוואי. יש להם את המטבח שלהם, את האספקת מזון הפרטית שלהם, יש להם כבלים.
מה שחסר להם זה אולי רק להביא להם זונות. איך זה היה צריך לראות? כלא זה כלא, נקודה. מה זה אומר? אקספרס של חצות, אז תבין מה זה כלא. אבל לא תיתן לו כבלים, יהיה לך מאומות, יהיה לך שביתת רעב, תן לו לשפוט רעב שימות. אם היו היום חוטפים חייל, מבקשים מהמשפחה את אותה בקשה. תמורת חייל? כן. אנחנו מסכימים. זאב לא סבא מתחושת הנקם. כמו אז, גם היום, 26 שנים אחרי, הוא מאמין שרק דבר אחד ייתן לו שקט. שהוא לא יחשוב שהוא בטוח. הוא נמצא במעקב מתמיד, הפועד אל עומרים בעזה. אני מדווח מדי מספר ימים על איפה הוא שתה קפה ומה הוא עשה, ושהוא ידע שהוא לא ישן בשקט. הוא יעלה על המוקש ובין הכוונות. אז אני לא אחיה 90, 80, אני אגמור ב-73, 73, אבל אני אלך. הסקתי את זה. זה הזווה שלי.